אנחנו נקדים אותו על שלהם והכנרים יחד, וזהו השיר שימי ידך. זאת הייתה התוכנית הקצרה, ואני חושבת גם המהנה שלנו. ושוב, אני מאוד מקווה שהילדים נהנו כל השנה וגם ירצו להמשיך ולהתקדם. והתבקשתי להודיע שמפה עוברים למופע המרכזי שהוא על הדשא של פה באזור. אני מקווה שכולם נמצאו עם הסדרנים. אז ערב טוב לכולם.